יש עוד חבילות. אנחנו בווידאו. הרסתי את האודיו עכשיו. כן. לקחת לי את המלאה. אני ארוס עוד קצת. יאללה, לי כסיגרת, שני לפנים. שים פרח בכל לא עדיף נר? לא, שקט. זה לא עובד עם נר, נר לא מייצר עשן. וואלה. זה לא עץ נשרף, נר זה שעבה. יא כפיר. איפה שרון? יאללה, יש עוד 10 דקות של וידאו, קדימה. כמה צריך? 10 שניות, לא? אתה עכשיו בדקה כמעט. בסדר, בשביל זה אתה עורך. הוא ילך להפריח את העשן. תן לו עוד קצת, שנייה.